שמתם לב לזה שדווקא כשאנחנו מאוד מאוד רוצים משהו, דווקא אז הוא בורח מאיתנו? אתם מכירים את זה בזוגיות, שמישהו רודף אחרי מישהי או הפוך, כך רוצים שהבן אדם השני פשוט מתרחק, ואיכשהו שמתחילים לשחרר, אז הבן אדם השני פתאום רוצה יותר. עכשיו, זה לא קורה רק בזוגיות. בפרשה שלנו מדברים על עניין של שמיטה. מה זה שמיטה? זה לשחרר. זה לא קורה רק בקרקע, אלא זה ממש ממש קורה בכל החיים עצמם. הרי תחשבו מה זה המקום הזה של שמיטה? זה לשמוט, זה לשחרר. הרבה פעמים שאנחנו מנסים להאחז במשהו וקשה לנו לשחרר, דווקא אז אנחנו מרגישים שאנחנו חונקים את השפע, שהשפע דווקא אז הוא לא מגיע אלינו, הוא לא בזרימה. ודווקא במקום הזה שאני בוטחת וסומכת על הקדוש ברוך הוא, פתאום דברים מתחילים לשחרר. עכשיו, זו ממש עבודת נפש לדעת לשחרר. יש עניין כזה, שאתה רוצה מאוד משהו, אתה תרצה אותו, תעשה אותו, אבל אז תשחרר אותו. פשוט תשחרר אותו להשם. ודברים מתנהלים בצורה הטובה ביותר. לפעמים שאנחנו רוצים מאוד משהו, ואנחנו עושים את מה שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו לא משחררים במיינד שלנו, הדבר הזה פשוט מתרחק. אבל לפעמים כשאנחנו רוצים מאוד משהו, ואנחנו עושים את הפעולות שאנחנו צריכות לעשות בטבע, כן? בצורה מאוד עניינית. אבל אנחנו משחררים את זה לקדוש ברוך הוא ואומרים, אתה יודע מה השם? זה שלך. אם זה מה שצריך להיות, אז בבקשה תקרב את זה, ואם זה לא, אז לא. ודווקא אז אנחנו רואים דברים מדהימים, איך הקדוש ברוך הוא מנהל לך הכל לטובה, ומגיע לי בדיוק מה שאני צריכה. זה פשוט חוק החיים. לפי מה שאנחנו צריכים זה לא להתאמץ יותר, אלא פשוט להפסיק להחזיק כל כך חזק. כי אחיזה זה לחץ, ולחץ דוחה. ושחרור זה אמון, ואמון מושך. שאלה אמיתית שהפרשה רוצה לשאול אותך, זה איפה אנחנו נלחמים חזק מדי, בעצם דוחפים את הדבר שאנחנו הכי מתפללים עליו.